היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת לציון. חג שמח ושמח, היום יום הולדת לציון. חג שמח ולא פורח, היום יום הולדת לציון. שתזכה לשנה הבאה עד 120 שנה. מזל טוב לאמא, מזל טוב לאבא, מזל טוב למאמי, מזל טוב לאורי, לכל המשפחה, מזל טוב לתמה. שלמה יקירי, אני כל כך מתגעגעת, אוהבת אותך, נעלמת, אני ממש מחכה לשמוע את קולך. אם בכלל שאתה תבוא זה יהיה הכי כיף. אבל אני סומכת עליך שאתה במקום טוב, שומר על עצמך. רק שתדע שאוהבים אותך ומתגעגעים אליך. ביי. מזל טוב. היי שלמה, נחמד לברך אותך, אנחנו מתגעגעים אליך וניפגש בקרוב, או פה שנבוא לבקר אותך, לא תהיה לך פלומה. שלמה, אוי, אני נורא מתרגשת. אני יודעת שאתה תראה את זה, ועברו הרבה שנים, כתבתי לך מכתב, שמתי לך תמונות של המשפחה, ובדיוק הערב חגגנו לבן של צ'ומה, בן 2, אתה תראה גם את הסרט. אני אוהבת אותך מאוד, ואני מקווה שנראה אותך בקרוב. המשפחה יש לה את כל המעלות, את הדברים הטובים, את הדברים קשים. הדבר הכי יקר זה משפחה, וגם הדבר הכי קשה זה משפחה. אז שלמה, אוהבים אותך מאוד, נראה אותך בקרוב, אז נשיקות. היי שלמה. הרבה פעמים אני חושבת אם תראה אותי ברחוב, אם תזהה אותי בכלל. סתם, אני זוכרת שכשהייתי קטנה אמרתי שאתה דודה אהובה עליי, וצ'ומה דודה אהובה עליי. ומאוד מתגעגעת אליך וחושבת עליך הרבה. וזהו. בת כמה את, נוגה? אני בת 18. שקט, אני אומר מה שבא לי לדבר. שלום, אני תמר. היי סלמון היקר, אנחנו מתגעגעים אליך ורוצים שתבוא לארץ. הנה הדודה השנייה שרוצה לברך אותך. מיטל. היי שלמה, מיטל. סתם, יהיה נחמד לראות אותך, עבר מלא זמן, או שתבוא לבקר. שלח סימן חיים כלשהו. יהיה נחמד לראות אותך, באמת. ביי. אוהבים אותך, תגידו לו. אוהבים אותך. ציון! אני גם רוצה להסתכל. כן. אני נועם, אם אתה זוכר אותי. זה לירן, הבן של אבי הקטן. בן כמה הוא? הוא עוד מעט בן שנה. שלום אלירן. זה שלום. הוא עוד לא יודע לדבר, אבל הוא יודע ללכת. ואני בכיתה ז', ואני בת 12. זהו. הנה שלמה, איך בארצות הברית, מתגעגעים אליך. הנה תכיר, זה אלקיים הגדול, וזה אלירן, וזאת רותם, ומקווה שתבוא ונראה אותך כמה שיותר מהר ותהיה בקשר. שלמה, זה מה שהספיק אברהם מאז שלא ראית אותו. השארת אותו אחד, ועכשיו הוא 4. יש עוד אחד בדרך גם. ואנחנו מחכים לך. בקרוב אצלך תגיד לו. בקרוב אצלך ואוהבים אותך. אלקיים. ראית מה זה תמר? איך השארת אותה? פצפונת וקטנה, תראה עכשיו היא מאנטזת, מדגמנת. עבר הרבה זמן מאז, באמת. מאז שהוא נסע הייתי בן 5. בן כמה אתה עכשיו? 10. 4 אתה היית. הייתי בן 4? כן.
עכשיו אני 10, 6 שנים עברו. נכון. אבל אני דבר אליו, אבל. מדבר אל המצלמה. אני מתגעגע אליך. ומתי הוא חוזר? עוד כמה זמן? אני לא יודעת. רק נראה לי אתה חוזר בעוד חודש-חודשיים ככה, נכון? אם כן, תדע לך שאני מאוד שמח עכשיו. אולי לא רואים את זה על הפרצוף אבל בלב. חבל לך על הזמן, מסיבה ענקית. אני אגיד. כמה שנים עברו מאז שהלכת, וחבל שניתקת את הקשר, ואנחנו אוהבים אותך, ואני הזדקנתי, ואם תבוא אתה יודע שאני לא אזדקן. אוהבת אותך, תחזור, נו. משפחה זה משפחה. גם אם פוגעים וגם אם לא פוגעים, משפחה זה משפחה. משפחה לא עוזבים, שלמה. ואתה ילד מאוד חכם בשביל לדעת את זה. אוהבת אותך. אני רוצה להגיד עוד משהו. התחלתי. היי שלמה. היי שלמה. אני מתגעגעת אליך מאוד. רגע, מי את? מה את? אני שירלי, הבת של צ'ומה ודני. ואני אורלי, הבת גם של צ'ומה ודני. אני בכיתה ז'. אני בכיתה ח', אני בת 13. ואני בת 11.5. והפעם האחרונה שראיתי אותך זה היה בכיתה א'. ואני ראיתי אותך בפעם האחרונה בכיתה וגן. ומאוד התגעגענו אליך, ואנחנו כבר, כל המשפחה מחכה לראות אותך. אנחנו רוצות שתחזור, ואני כבר מחכה שתבוא. טוב, ביי. אני אוהבת אותך שלמה. ተባረኩ፣ ብሩሻጋችሁ፣ ይደጉ፣ ትንሾች ይደጉ፣ ይቀድሱ፣ እናንተ በእናንተ ተዛዘኑ፣ አትዛዘኑ፣ ጮሜ አዳምጪ ስትመረቂ። አትጨካከኑ፣ እናንተ በእናንተ ተዛዘኑ፣ አሜን። ፍቅሮና ጫቆች ይደጉ። እኛ እየተመረቅን ነው። ፍቅር ወተደች ናይ ተመረቂ ወረቀት ሳትመጣ ቀረች። ጎንደር ነኝ። አብርሃም ደግሞ አብርሃም ይኸው ተቀምጦ ሁለት ወልዷል። በጉዳይሰ ምሽት ጌቱ ምን ይኸው ጉዳይ ምች አብርሃም የታለጋው שלמה, מה שלומך? היום היה יום הולדת לציון, בן שנתיים. זה הזדמנות. והזדמנות, ראית אותו בטח בתמונה. אנחנו מתגעגעים אליך. שתהיה בריא באמת. מה אני אגיד לך? הנה את שומע בבקשה. היי שלמה, תסתכל עליי, ככה אני עכשיו, עד שתגיע אני חושבת עוד ילד יהיה. אם לא, אני ארד במשקל. הכי חשוב שתהיה בריא ושתבואו לבקר. תמשיך לעשות חיים. אנחנו גם נמצאים איך אומרים? מיאמי שלנו פה. תצלמי את החדר, אולי ימצא איזה תורם שם, אבל... מיטה זוגית, אתה רואה? מאה שערכת, יש לנו מיטה זוגית. השתחררנו. זה האופניים של אופק. צלמי את האופניים של אופק. מתגעגעים אליך שלומי. אם אתה עכשיו שונה ממה שהיית, בלי צמות או קרחת ודברים כאלה, ממש שונה ואני לא אזהה אותך, תדע לך שאני עדיין אוהב אותך, לא משנה איך אתה נראה, אפילו אם יש לך קרס, בירה ו...